שלום, אני רון מרמפן מאיליה, היום נדבר על צמיגים. צמיגים הם החיבור שלנו אל הקרקע, ואחד הגורמים הכי משפיעים על חוויית הרכיבה שלנו. יש סוגי צמיגים שונים לשטח, לכביש, צמיגים שיתנו לנו אחיזה יותר טובה, גלגול יותר טוב, צמיגים שמותאמים לבוץ, לדרדרת, אפילו לשלג ולחול. חוץ מסוג הצמיג, חשוב מאוד גם לחץ האוויר שאנחנו מנפחים בצמיג. לחץ אוויר גבוה, בדרך כלל שווה מהירות גלגול יותר טובה. לחץ אוויר שהוא יהיה יותר נמוך, ייתן לנו אחיזה יותר טובה בקרקע, יותר שטח מגע עם הכביש או עם השביל. כל סגנון רכיבה, כל תוואי שטח, כל צמיג ולכל רוכב יתאים לחץ ניפוח אחר. רוכב ששוקל 100 קילו ורוכב ששוקל 50 קילו לא ינפחו את האופניים באותו לחץ אוויר. גלגל קדמי וגלגל אחורי, לחץ אוויר שונה. כל צמיג וכל רוכב, הלחץ שמתאים להם. על הצמיג עצמו רשומים גם המידה שלו וגם לחץ האוויר המומלץ לניפוח. הטווח המומלץ למעשה. בדוגמה, הצמיג הזה, אפשר לראות צמיג שהקוטר שלו הוא 29, הרוחב שלו 2.2, כשהלחץ המקסימלי לניפוח 65 PSI. אם נסובב ונסתכל טוב טוב על ההטבעה, נוכל לראות את טווח הלחצים המומלץ, במקרה הזה בין 35 ל-65 PSI. ניפוח גלגל בלחץ אוויר שהוא נמוך מדי יגרום לנו לריבוי של פאנצ'רים, בעיקר מסוג סנייק בייט, למעשה צביטה של הצמיג עם החישוק, יכול גם לגרום לנזק בחישוק עצמו. ניפוח בלחץ אוויר שהוא גבוה מדי, קודם כל יגרום לנו לאבד אחיזה, האופניים יהיו מאוד קופצניות, מעבר לזה במקרה קיצון אפילו עלול לפוצץ את הצמיג. אם זה מהירות גלגול יותר טובה, אם זה